יש שהקורא את הקטורת בכל יום בכוונה, ינצל מכל מיני כישופים ומכל מיני דינים קשים וערעורים רעים, וינצל ממוות. כי מסורת בידינו שבכל מקום שאומרים פרשת הקטורת בכוונה, לא שולט המוות שם. ובספר סגולות ישראל הוסיף, שאפילו אם כבר נגזר גזר דין על האדם לאמיתו, מתבטל גזר הדין בכוח אמירת הקטורת. עוד בסגולת הקטורת אמרו חז"ל, כי הקטורת היא סגולה לפרנסה טובה ולעשירות, והיא המקור לסגולת הברכה של היושב בסנדקאות בברית מילה. בזוהר אמר רבי שמעון, אם היו בני אדם יודעים כמה חשוב מעשה הקטורת לפני הקדוש ברוך הוא, היו נוטלין כל תיבה ותיבה ממנה ומעלים אותה עטרה על ראשם ככתר של זהב. ורצונו לומר, כי לו ידעו בני האדם את מעלת הקטורת, היו מדקדקים לאומרה בכוונה ובדקדוק כמונה מרגליות. על פרשת הקטורת וסגולותיה,